בעיה גדולה שבשטח קיים מחסור במסכות אמינות. המסכה שמקובלת היום על הצוות הרפואי, המסכה הכירורגית, שהיא לא מגינה בצורה מלאה בפני הנגיף. כאשר הצוות נחשף לחולה קורונה ואותו חולה מתעטש, עפות טיפוניות. ברגע שהטיפונית פוגעת בשטח הצהוב, מרטיבה את הסיבים, פוגשת את חומר החיטוי, ובהסתברות גבוהה אנחנו גורמים לאלימינציה של הווירוס. זה הרעיון. המטרה של המדביקה הזאת בעיקר לתת עוד הגנה לצוות הרופאי שהיום נלחם בתקופה הזאת עם נגיף הקורונה. אז זה המסכה הכירורגית, כפי שאתם רואים פה, זה כמו פלסטר שאנחנו פותחים בצורה כזאת, אוקיי, כדי להדביק אותה מהאמצע, אוקיי, לצדדים. ואז למעשה מה שקיבלנו עכשיו זה גם המסננת הרגילה של הכירורגיה וגם המסננת הביולוגית, שעוד פעם המטרה שלה לתת לנו עוד הגנה. המדבקה הזאת היא מאוד זולה יחסית לעלות של המסכה. אנחנו בשאיפה להגיע לייצור סדרתי של המסכות האלו ולצייד את הצוות הרפואי כך שנוכל לספק להם הגנה מפני נגיף הקורונה